שלום לכולם ב-EasyWay. בואו נראה בעצם מה יש לנו כאן. נותנים לנו שצלע של המתומן שווה ל-4, ושואלים אותנו מהו שטחו של המתומן. איך אנחנו יכולים לדעת שטחו של מתומן? אין לנו נוסחה לשטח מתומן, לכן נצטרך לעשות פה איזושהי בניית עזר. כפי שלמדנו בשיעור, ניתן לחלק מתומן, בעצם למתוח בצורה הזו את האלכסונים שלו, ולחלק אותו לריבוע באמצע, ארבעה משולשי כסף וארבעה מלבנים. כל שנותר לנו לעשות הוא לחשב את השטח של הריבוע, של המשולשי כסף ושל המלבנים, לסכום הכל ביחד ולהגיע לשטח כל המתומן. אז בואו נסתכל רגע על הריבוע. שימו לב שהצלע של המתומן מקבילה לצלע הריבוע. מכאן שגם הצלע של הריבוע היא 4. זאת אומרת שכל הריבוע, השטח שלו הוא 16. מעולה. עכשיו בואו נסתכל רגע על משולשי הכסף שלנו. יש לנו משולשי כסף כאמור שהיתר שלהם הוא 4. אם היתר הוא 4, אנחנו יכולים לחשב את הניצבים שלהם. כדי לעבור במשולש כסף מיתר לניצבים, אנחנו מחלקים בשורש 2. לכן 4 חלקי שורש 2. אוקיי? 4 חלקי שורש 2. אפשר לכתוב את זה בצורה הזאת. 2 כפול 2 חלקי שורש 2. 2 חלקי שורש 2 זה מצטמצם לנו לשורש 2. וסך הכל, כל אחד מהניצבים האלה שווה ל-2 שורש 2. מעולה. שימו לב שגם כל אחד מהניצבים האלה הוא בעצם הרוחב של המלבן. הרוחב של המלבן. אז עכשיו אנחנו כבר יכולים לחשב גם את המלבן. אם הרוחב של המלבן הוא 2 שורש 2, כאמור אחד הניצבים, האורך של המלבן הוא 4, אז בעצם שטח המלבן הוא 8 שורש 2. יש לנו 4 מלבנים כאלה. אז שטח כל המלבנים הוא 32 שורש 2. אחלה. ומה שנשארנו לעשות זה לחשב את השטח של המשולשי כסף. משולשי הכסף האלה בעצם, ארבעת המשולשים שווים לשטח של הריבוע. איך אנחנו יודעים את זה? בעצם אנחנו יכולים גם לחשב אותם, בסדר? יש לנו את היתר ואת שתי הצלעות, אנחנו יכולים לחשב, אבל אנחנו יודעים לפי הסימטריה של מתומן משוכלל, שאם נחבר את השטח של ארבעת משולשי כסף האלה, נקבל את השטח של הריבוע. לכן השטח של כל הארבעה הוא 16. נסכום את כל השטחים ביחד, יש לנו 16 מהריבוע. ו-16 מהמשולשי כסף, כלומר 32, ועוד השטחים של כל המלבנים, שזה 32 שורש 2. אוקיי, בוא נראה לאיזה תשובה זה מתאים לנו. אז תשובה 2 היא התשובה המתאימה, נכון? אפשר להוציא 32 גורם משותף ולכתוב את זה בצורה הזאת. וזוהי תשובה מספר 2.